אם את שואלת איך אני חי יעני קשה, בגלל שיש לנו כיבוש, שמתערב בכל דבר בחיים שלנו. יעני, אם מישהו רוצה לבנות חדר, אי אפשר לקח רישיון, למה אין תוכניות מתאר למזרח ירושלים. אבל אם את מסתכלת שמאלה, את רואה יש התנחלות, יש לה כבר תוכניות, יש להם הכל. אם את הולכת בכביש שלנו מזרח עיסאוויה, בכפר עיסאוויה, את לא מוצאת כבישים נכונים. אבל אם את עולה ל2 דקות מעיסאוויה להתנחלות גבעה צרפתית, את רואה את הכל. זה שאלה לכל אחד שחי במזרח ירושלים, למה כיבוש לא נותן לנו לחיות בשקט בשלום? זאת החלטת טראמפ, הפכה כל הדבר, גילתה מה זה השלום שמחפשים אותו הישראלים. הם לא מחפשים היו 2 עמים, 2 מדינות. גילינו רוצים כל המדינה. אז איפה אנחנו נלך? يعني זה הפתרון שצריך מהעם הישראלי לבקש מנתניהו שילך הביתה, ואנחנו לא רוצים דם יותר. אנחנו לא רוצים אינתיפאדה חדשה. אנחנו רוצים לחיות בשקט, רוצים לחיות בשלום. עכשיו, מי יכול להגיד שאמריקה תהיה מאנשים, המדינות 4 שרוצים יאמינו להם, הפלסטינים, או אנשים בעולם שהם, יש להם מהדמוקרטיה, או יש להם, לא יודע, קוראים בעברית, שהם יעני עומדים ישר, לא עומדים עם מישהו נגד מישהו, אלא הם עומדים לשמור לפי 2 צדדים למשהו טוב לשתיהם, אבל לא יבוא מישהו נגד מישהו. אמריקה היום, טראמפ הזה המשוגע, בא נגד הפלסטינים, בא נגד המוסלמים בכל העולם. אני בעתיד רוצה לראות ירושלים מדינת השלום לכל העולם, לכל אחד מאמין באלוהים, שיבוא לירושלים בשקט, בלי שום רגישות. לא יגיד אני יהודי, אני נוצרי, אני מוסלם. למה? שבא עומר בן אל-ח'טאב או צלאח א-דין באו לירושלים, לא לקחו יהודים וזרקו אותם, לא לקחו את הנוצרים וזרקו אותם, אלא אמרו להם תחיו איפה שאתם רוצים לחיות. يعني אם את הולכת לעיר העתיקה, רואה את הכנסייה של הנוצרים, על ידה יש מסגד, יכול להעיף אותם ויגיד יאללה הנוצרים תצאו, אלא כל מקום, כל אחד היה בשבילו, מקום שלו נשאר מקום שלו. אז אני רוצה לראות אנשים חכמים כמו צלאח א-דין, כמו עומר בן אל-ח'טאב, שאנשים אמרו כל דת תשמור על המקום שלה, אבל לא בכוח.